שלום וברוכים הבאים לספוטון. היום בתוכנית נמצאת איתי עורכת הדין ענבל גרשון, שיכול להיות שאם הפרצוף קצת מוכר, אז זה בגלל שבתקופה האחרונה היא גם הפכה להיות כוכבת רשת, שזה קורה בהרבה מאוד מקצועות, ואני מאוד מאוד אוהב את זה, כי זה באמת מנגיש את התחום ועושה אותו הרבה יותר קליל ומובן לאנשים שלא בהכרח מבינים ובקיאים בחומרים משפטיים. והיום אנחנו נדבר על ההקשר ילדים נכים, והקצבאות שהם מקבלים מביטוח לאומי, והאם ההורה, הגבר בדרך כלל, עדיין צריך לשלם מזונות. שלום ענבל. שלום וברכה. אז זה באמת נושא שאני מאמין שיש לא מעט אוכלוסיות בארץ שמתמודדות איתו. כן, ולא יודעות שיש את הזכות הזו לבטל מזונות עקב נכות ילד. בואי נתחיל מההתחלה. כן. כשאנחנו מדברים על נכות ילד, למה אנחנו מתכוונים? למשל, בשלושה מקרים שאני טיפלתי, מדובר בילד עם אוטיזם, אחד אוטיזם קל, אחד אוטיזם קשה, שניהם מקבלים קצבת נכות מביטוח לאומי, אחד בערך 3,300 שקלים, והשני כמעט נושק ל10,000 שקלים בחודש, ואבא משלם מזונות ומשלם מחציות, שזה בעצם חינוך ורפואה, והוא קורא תחת הנטל הכלכלי. אז איך זה נמדד באמת? זאת אומרת, אני צריך לבדוק כמה הילד באמת צריך בשביל אותה בעיה רפואית שיש לו, ולהשוות את זה לכסף שמתקבל מביטוח לאומי? נכון, אז בעצם מה שבית המשפט בוחן, האם הזכויות הרפואיות שלו משולמות כדוואי, ובעצם מכסות את כל ההוצאות, והאם האבא צריך או להפחית לו את המזונות, או לבטל אותן לגמרי. וההורים, את אומרת, בדרך כלל לא מודעים לזה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד אבות הסתרה, יתרון הסתרה בעניין הזה. הסתרה. מהאימהות, כן. מסתירות את עצם העובדה שהילד מקבל נכות קטין, והוא מגלה את זה כלאחר יד. פתאום מגיע מסמך מביטוח לאומי, או אחד הילדים מצלם לו מסמך מהבית שהגיע, ולמשל הוא מכותב בו. וככה הם מגלים שמגיע לילד נכות, כי יש המון הסתרה בעניין הזה. זאת אומרת שיכול להיות שבאמת מתנהל הליך ארוך טווח מול ביטוח לאומי, והאבא בכלל לא נמצא בלופ. נכון, הוא לא מודע לזה. הרבה מקרים שמגיעים ככה לפתחם של משרדי, זה שהם בעצם גילו לפתע, לאחר שנים רבות שהילד מקבל נכות גבוהה לפעמים, ומשלמים גם מזונות, וגם היא נהנית האמא מאותה קצבת נכות. אז בואי נסביר לאבות שאולי צופים בנו, במקרה הזה זה באמת נוגע באבות, נכון. אבל מה צריך לעשות? ברגע שאני מגלה את הסיפור הזה, שכרגע הילד מקבל סכום לא מבוטל מביטוח לאומי, ויכול שאני ממשיך לשלם, ואפילו זה הולך לאמא בחלק מהמקרים, ולא הולך לילד. נכון, כי זו קצבה מאוד מאוד גבוהה. פותחים בהליך משפטי, מגיעים לעורך דין שמתמחה בתחום, הוא פותח הליך משפטי מתאים, מבקש לבטל את המזונות, מבקש גילוי מסמכים אם יש בעצם הסתרה שמתמשכת, שזה גם קורה שהאמא לא רוצה לגלות את אותם מסמכים מביטוח לאומי, ובעצם פורסים בפני בית המשפט את כל היריעה, ומבקשים לבטל את המזונות, שבהם הצלחתי בשלושה מקרים האחרונים, וגם בתקופת המלחמה הצלחנו לבטל מזונות לאוטיזם. זאת אומרת, זה יכול להיות שני דברים, זה יכול להיות ביטול טוטלי, וזה יכול להיות גם הפחתה. זאת אומרת, אם אבא היום משלם, לא יודע, סכום של 3,500, 4,000 שקלים, פתאום מבינים שלא צריך את כל הכסף, רק את 2,000 שקלים, שבאמת עושים את ההשלמה לקצבה מביטוח לאומי. נכון, אז אני ביטלתי לחלוטין, ומה שמשלם האב זה הוצאות חינוך יחד עם האמא, שזה מחצה למחצה. תספרי לי על ריקושטים מהורים, שבאמת עכשיו אבא, שקורס תחת הנטל, שגם מנסה להתקיים בעצמו, גם צריך לשלם עבור הילד, ופתאום, הנה, חוזר לאור לחיים, כי זה יכול להיות כסף לא מבוטל, שיעזור לו להתקיים. לגמרי, אז יש שני מקרים. אחד, מקרה של לקוח שניסה בשנית, נולדו לו עוד שני ילדים, בעצם יש לו משפחה חדשה. הוא מרוויח, הוא אזרח עובד צה"ל, מרוויח בעצם כמעט 10,000 שקלים, אשתו מרוויחה שכר מינימום, הם קוראים תחת הנטל הכלכלי, הוא משלם 2,000 שקל מזונות מכלכלת הבית. ובעצם הגשנו הליך משפטי לבטל את המזונות הללו. אנחנו כרגע עומדים בפני דיון הוכחות, אבל בשלושה מקרים אחרים אני ביטלתי באופן מוחלט, שהוכחנו שיש אוטיזם, הוכחנו שבעצם ההוצאות מכוסות על ידי הקצבת נכות, ובעצם בית המשפט ביטל לנו את המזונות לחלוטין, השאיר רק את הוצאות החינוך. אז איך אנחנו נגדיר את זה? זה גרידיות? אני חושבת שהאמא כל כך נהנית מהכספים הללו, אני לא מאמינה שרוב קצבה של 10,000 או 3,500 שקלים הולכות רובם לילד. הן נהנות מהכספים האלה, מקבלות רטרואקטיבי, סכומים מאוד מאוד נכבדים מביטוח לאומי, שעוזרות להם להרים את הראש. אז שיהנו מהכספים הללו, אבל קצת להוריד מהנטל של האבא. דרך אגב, הוא יכול להזדכות רטרואקטיבית בסופו של יום, או שבזה לא פחות? אז במקרה שיש תיק הוצאה לפועל פתוח של מזונות עבר, כי מזונות שנאכלו לא ניתן לבטל, אם יש תיק הוצאה לפועל שבעצם על חוב עבר, אפשר להכיל אותו רטרו, זה בעצם מקרה אחד מבין המקרים שכן, התיק הוחל רטרו
מינואר 23, ובעצם ביטל לו את חוב המזונות בהוצאה לפועל. אני חייב להגיד משהו עלייך, כי אני כן. מבין שבתקופה הזאת, למרות שלכולם קשה וצריכים להתפרנס, את עושה הרבה דברים מהלב. שזה יפה, שזה אומר ממש להתנדב, ללא עלות. נכון, אז אני עוזרת לאנשים, ואני נותנת ייעוץ חינם למפוני הדרום והצפון, וגם מי שמתקשרת עליו, מתקשר ואומר לי, תקשיבי, אין לי כסף. אני נרתמת ועוזרת, אם זה בשכר מצווה, ואם זה בתיקי פרו בונו, שהם ללא תשלום לחלוטין. יש יפה. יישר כוח. תודה. המון תודה לך, עורך דין ענבל גרשון. אתם מוזמנים לפנות להיות אליה, פה. וגם לצפות לה בטיקטוק, יש אחלה תכנים. תודה, תודה. אנחנו היינו ספוטון, תודה.